ערב טוב. לפני שנתחיל על נושא הערב, אני רוצה כבר לומר לכם מה יהיה נושא שבוע הבא. אהבה. השבוע הבא, לא כדאי. לא, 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 יש הרבה דברים. יש הרבה דברים שאתה עוד לא יודע על אהבה. עד כמה שאתה ברוך השם אוהב. כן, ברוך השם. אז חשוב מאוד, חשוב מאוד שתבואו וגם תביאו הרבה אנשים, כמה שיותר לשמוע, כי זאת באמת מידה בין המידות החשובות ביותר, להבין קצת מהי האהבה. כן, בסדר. שבוע הבא. שבוע הבא, כן. היום הערב, זאת השם, נדבר. היום הנושא הערב זה מידת הדאגה. עכשיו אני רוצה לתת לכם הקדמה קצרה, הקדמה מעניינת. היום דאגה, worries. שלומי, אתה צריך להפסיק לפרסם את העוגות. עכשיו מי שהשתתף לפני כמה שנים, העברתי הרצאה על האלף בית, לא יודע מי מכם היה, שניתחנו כל אות מאלף בית, והסברתי איך שלשון הקודש שפה מיוחדת מאוד, שאפשר ממילה בלשון הקודש, אפשר, אפילו מי שלא יודע את השפה, יכול להבין על במה מדובר. כי האותיות זה לא סתם אותיות, המילים לא סתם המילים, לשון הקודש מתאר במילים, באותיות, את מהות הדבר שאנחנו מנסים לתאר. עז נקרא עז בגלל העין והזין. העין מסמל משהו, הזין. כל אות מעל הבית מסמל משהו, זה כוח. האות הראשונה זה הדבר עצמו, מהו, מהותו. האות השנייה זה הפעולה הזאת, מהותו, איפה זה נמצא. והאות השלישית זה איך זה מתבטא. למה שלוש? כי רוב המילים בלשון הקודש מורכבות משלוש, נכון? יש פה שורש, כן. כן. אז אין לנו את הזמן לעבור על כל הנושא הזה, אבל זה ממש נושא מעניין מאוד, כי אפשר באמת לראות מי שיקח כל מילה, לאחר שידע את הכללים, יוכל להבין במה מדובר. שורש. כן. אז אני רוצה להקדים ולהסביר מדוע דאגה נקראת דאגה. מה זה אומר לי? מה המילה השורש דאג, דלת א' ג' אומר לי? כי אני רוצה להבין מה זה דאגה, נכון? אז בואו נראה, מה זה דלת? נתחיל עם הדלת. ומה הסברנו? שהאות הראשונה אומרת לי במה מדובר, על מה מדובר פה, מה בדיוק קורה פה. איפה שיש דלת, שימו לב, איפה יש לנו דלת? המילה דרך, דבק, דלת, דק, נכון? מה עוד? דק. דין. דוד. נכון? מה המכנה המשותף של כל הדברים האלה? יש פה פעולה או יש פה דבר שמגביל. הדלת סוגרת, עוצרת. כי הגימל, זה דומה לאדם, הוא דומה לאדם עם שני רגליים, נכון? הגימל הולך. אז הדלת עוצרת, הדלת מצמצמת, סוגרת. כמו שדרך גם כן מצמצמת לי את הדרך, את השביל. דק זה גם יותר מצומצם. דבק, הדלת, גם כן שימו לב, הדלת, מה הדלת עושה פה גם כן? מה המכנה המשותף של כל אלה? מדביק, מצמצם, מגביל, סוגר. הבנתם? זה התפקיד של הדלת. איפה שיש דלת, במיוחד במקום ראשון במילה, זה אומר לי מה בדיוק קורה פה. מה זה? צריך באמת לחשוב על זה. כן, צריך לחשוב על זה. אין לנו את הזמן, לא. אין לנו עכשיו את הזמן להיכנס לזה, כי זה לא הנושא. באמת, אז אני לא רוצה לגלוש יותר מדי. אבל שימו לב, הבאתי לכם כמה דוגמאות של דל. מה זה דל? גם כן. אני, נכון, מצומצם. שמתם לב איך שהדלת, הדל, הדין. דין, גם כן, מצמצם. הבנתי? כן. כן. נכון. כן, אבל בשביל מה יש דלת? כדי לסגור. אם אני רוצה שיהיה פתוח, אז לא צריך דלת. אז עיקר התפקיד של הדלת זה לעצור, לצמצם, לסגור. זה יוצא פרטיות.
אז בינתיים מהדאג או הדאגה, אנחנו קצת מבינים מה התפקיד של הדלת עושה. מה זה התפקיד של האלף? אלף זה המהותו של הדבר, הפנימיות של הדבר. מדובר על האדם עצמו. האני, אלף, אנוכי, נכון? אש, יסוד, זה אחד מיסודות בבריאה. האלף זה מסמל את האדם עצמו במקרה הזה. לא, לא, תמיד. אבל השאלה היא מה הוא עושה. כן, פה א' מופיע באמצע, אז זה אומר, הדלת למי זה קורה? זה קורה לאדם. זאת אומרת, הפעולה, יש פה פעולה. הדלת זה הפעולה. למי זה קורה? או איפה זה קורה? באדם, באלף. מה זה גימל? הגימל זה גודל. זה מתנפח. זה הולך ממקום למקום. הבנתם? גולל, גודל, גולש, מתגבר, גי, נכון? זה מתחזק, גולש, גודל, הבנתם? גג, למה נקרא גג? כי גם כן, גדול, למעלה, גבוה, הנה, שימו לב, גבוה, גג, גלגל, הבנתם? הולך, גבוה, מתרבה, נכון? אז יש פה, מה זה? כן, כן, גם כן, ביי ביי, נכון, בדיוק. הבנתם? טוב. דיברנו קצת על הנושא הזה, נושא מעניין, אבל אתם פחות או יותר כבר מבינים מה מדובר, נכון? אז יש פה, מה קורה פה? הדאגה, האדם מצמצם או מגביל את עצמו בצורה גדולה מאוד, דמיונית אפילו, פרועה, נכון? ייתכן שזה סתם, לא היה ולא נברא. טוב, לפני שנמשיך, אם אנחנו כבר מבינים מה האותיות עושות, אז למה הדוב נקרא דוב? הדוב, הדובי, הבר. כשמשהו שוקל 2,000 פאונד, הוא עושה... עכשיו, בוא אני אתן לכם רמז קטן, אבל רמז קטן. לא תמיד החיה בלשון הקודש נקראת בשם מסוים בגלל צורתה, אלא גם בגלל מה שהיא אוהבת לאכול. דוב נקרא בגלל שהוא אוכל או אוהב הכי הרבה מכל דבש. דבש זה דלף בית. דלת בית ודוב זה דלת בית. דווש. יש גם כן שין. למה דבש נקרא דבש? שוב, מה אמרנו קודם? דבק. אתם זוכרים את הדלת? והבית. אז יש פה נוזל, נכון? שהוא דביק, נכון? כמו הדק והדלת. מה? בזאת השם, בהזדמנות אחרת. שין זה גם כן דבר שנוזל, דבר שהולך ממקום למקום, כמו שולח, כן, שוטף, שוחה, זב, נכון? זה מקביל לגימל. כן, אבל בצורה אחרת, כן. הבנתם, זה מעניין, נכון? מדוע דוב נקרא דוב? זה לשון הקודש, זה לא בן יהודה שהמציא את המילה, נכון? זה לא כיפוד, נכון? או איזה מילה מי יודע מה, זה דוב, מאיפה זה בא? למה קוראים לו דוב? בגלל מה שהוא אוכל, הכי אוהב לאכול, הוא אוכל גם סלמון, הוא אוכל כל מיני דברים, אבל הוא ידוע בתור כזה שהכי הרבה הוא אוהב את הדבש. בסדר, הקדמה. זו הקדמה. לא, הוא אוהב, הוא איפה שהוא מוצא. הוא צריך את השומנים גם כן. אנרגיה. את אנרגיה, מה זה? לא, זה לא שומנים בדיוק, אבל... אנרגיה. אנרגיה. טוב, התחלנו עם הקדמה קצרה, עכשיו נעבור לנושא. מה הבעיה של הדאגה? יש דאגה טובה ויש דאגה לא טובה. קודם כל נדבר על הדאגה לא טובה. חכמי המוסר קוראים לדאגה חולי הגוף או חולי הנפש, מחלה. והפסיכולוגים קוראים לדאגה החמורה, הגדולה, הרצינית יותר, לא סתם דאגה קטנה, toxic worry. Toxic worry הם טוענים paralyzes the body. ככה הם אומרים באנגלית. Toxic, נכון? Worry? Anxiety. כן, כן, כן. Anxiety זה קצת שונה. כן, anxiety זה לא בדיוק worry. Anxiety זה יותר איך שהגוף מגיב. כן, כשהוא מתחיל להזיע, נלחץ. אבל זה נובע בגלל ה-worry, נכון. אבל זה קצת שונה, כי יש anxiety גם כטובה, כי הבן אדם כבר רוצה שהדבר יקרה. אז ה-toxic worry הזה, הדאגה החמורה הזאת, מחלה את הלב, כך כתוב. זאת אומרת שהבן אדם יכול בגלל הדאגות לחלות, כן? זה ממש דבר שיכול להיות מסוכן. עכשיו, אבל חוץ מהבריאות, ככל שאדם דואג יותר על העולם הזה,
כך כתוב בספר המוסר. העולם הזה על כל מיני דברים, מותרות וכדומה, זה יקשה עליו להשיג או לקיים תורה ומצוות. כי זה לא compatible, זה לא הולך אחד עם השני. בנאדם שיותר דואג, יותר אכפת לו, ויותר חושב ומשקיע על העולם הזה, אז זה יפריע לו מלהשיג, מלקיים תורה ומצוות. וכפי שיש טובות והנאות במעלת ובמידת השמחה שדיברנו עליה, אתם יכולים לתאר לעצמכם שמי שיש לו את הדאגה, את כל הטובות והדברים הטובים שהוא היה יכול להשיג משמחה, הוא מפסיד מדאגה. כי אדם ש... הוא לא בשמחה, הוא לא יכול, הבנתם? כי זה הקצה השני. כן, כן. אז הוא מפסיד הרבה. כן. מה זה דאגה טובה? דוגמה של דאגה טובה, מי שמתענח, כך כתוב בספר המוסר, מי שמצטער על שהוא עשה דבר נגד בורא עולם, והוא מתחיל לדאוג מה יהיה איתו, מה יקרה לנשמתו, זאת כבר דאגה טובה, כי הדאגה הזאת, בעזרת השם, תוביל אותו לתשובה. אחד שדואג, אך, מסכנה אשתי, באמת אתמול, איך דיברתי אליה, לא יפה. לא כל גבר חושב ככה, אה? אבל תראו אצלכם אם הוא באמת היה חושב ככה. כל גבר רעב חושב ככה. שום גבר לא יודע. גבר רעב? אה, יכול להיות. שום גבר לא יודע. כן, כן. אדם שחס על נשמתו, אדם שחס על הנישואים שלו, הוא רוצה להיות מאושר. הוא רוצה להיות מאושר. אז אם אין לו פעם את ההרגשה הזאת, אם אין לו פעם, אנחנו, זאת השם, נדבר על זה יותר בהרחבה, כשנגיע למידת החרטה. חרטה. אז נדבר על זה כמה שהיא חשובה. אבל כעת, מספיק, גם אם הוא דואג, לא דואג, אוי ובו, מה תעשה לאשתי? נכון, לא זה. אלא איך, מה יהיה באמת? מה יהיה אם אנחנו נמשיך באותו דרך, אם לא נתקן, אם לא נשתפר? אדם שדואג ובאמת מצטער על מה שהיה בעבר, אז יש לו את היכולת הפוטנציאל להתחיל לתקן ולעשות שיפורים. ולכן כתוב בספרי הקבלה שהיגון, אתם יודעים מה זה יגון? יגון והנחה. באנגלית אני חושב שנקרא לזה anguish, anguish, או agony, agony, anguish. זה גם כן, אדם שיש לו את זה, והוא באמת מצטער, ויש לו יגון, מתנח. זה נובע מתוהר הנפש, כך כתוב. וזאת מדרגה בתשובה, אדם שבאמת מתחרד ומצטער על... אבל יגון והנחה. שמה? לא. על זה אמר דוד המלך, כי אבוני אגיד ואדאג מחטאתי. דוד המלך תמיד דאג, דאגה טובה, מהמם עם האבונות שלו, מהחטאים שלו. עכשיו, הבן שלו, שלמה המלך במשלי אומר, אשרי אדם מפחד תמיד. ואילו דוד המלך במקום אחר אמר ההפך, גם כי ילך בגץ על מוות, לא ירא רע. אז הנה, דוד מצד אחד אומר, אני לא פוחד מאף אחד. שלמה המלך אומר לנו במשלי, אשרי אדם מפחד תמיד. מה ההבדל ביניהם? דוד המלך בתהילים התכוון לאלה שרדפו אחריו, על הוא ברח, היו לו כל מיני שונאים ואויבים, נכון? אז הוא אומר שאין לו שום דאגות מהם, כי הוא בוטח באלוקים. יהודי בוטח בשם, לא צריך לפחד מאף. אלא אם כן הוא עשה רע למישהו, זה משהו אחר. אז על זה דוד המלך התכוון לומר שלא צריך לדאוג. גם כראה בגץ אמר ולא יראה רק כי אתה עמדי. אבל שלמה המלך למה הוא מתכוון כשאומר אשרי אדם מפחד תמיד? אדם צריך תמיד לדאוג ולפחד, ייתכן בגלל המעשים שלו, אולי מקטרגים עליו. אדם עכשיו יש לו בעיה, 3 שנים כבר אין לו עבודה. זה יכול להיות המזל שלו, באמת. זה יכול להיות גם עין הרע לפעמים. זה יכול להיות גם קישוט. זה יכול להיות... כן. זה יכול להיות בגלל המצב הכלכלי. הכל יכול להיות. ובאים אליי, כבוד הרב, אולי מישהו עשה לי עין הרע. אולי מישהו עושה לי זה קישור, במיוחד הפרסים, תמיד באים ככה. כן, לא יודע, כן. זה, תמיד, חוששים. אז אני שואל אותי, אדוני, רק רגע, בוא ננתח את הבעיה. למה אתה מאשים את העין הרע? תגיד לי, המקום שלך פתוח בשבת, אולי איזה? הוא אומר, כן, פתוח בשבת, car wash, נכון? במקרה הזה, car wash היה. הוא אומר, זה היום הכי טוב. הוא אומר, מה זה מעניין אותו שזה היום הכי טוב? הוא אמר לך לסגור. אתה לא פוחד מזה? אתה לא דואג מזה שכל הכסף שהרווחת ילך לאיבוד יום אחד? אתה לא דואג? הוא מראה לי, לא, אבל it's my best day, רבי. מראה לי בוכתה של כסף. אומר, כן, אבל הכסף הזה בעוד כמה חודשים יהיה לך להחליף את הטרנסמישן, יהיה לך 3 טיפולי שורש לאשתך, כן? יהיה איזה ויכוח ואולי איזה תביעה משפטית עם השכן.
נכון? זה קורה, נכון? דברים כאלה? יש, פתאום. מה, מאיפה אתה חושב שדברים כאלה קורים? סתם ככה? זה אין סתם. זה המעשים של האדם. אדם מביא על עצמו מעשים כשכאלה שמקזזים לו את כל הרווחים שלו. זה פשוט מאוד. מה? כן, כל הזמן. יש להם הבנים. כן, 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 דוד. הכל נהיה בדברו. יש רשימה של מלאכה שעצור לעשות בשבת. כן. האם אחד מהם זה שעצור לעשות? לא. אם הוא לא, אם הוא שבת, וכל העובדים שלו הם גויים, אז למה זה? כן, זה אסור לך לעשות עסקים בשבת. לא להרוויח כסף. אם העסק שלך הולך כל הזמן, נכון, באינטרנט למשל, לבד עובד, נכון? אנשים משלמים, אתה לא היית שם, נכון? לא גבית את הכסף, לא זלזלת בכבוד השבת, זה משהו אחר. יש לך... אבל יכול לצלת אותו דבר עם הקאו. לא, זה לא משנה. אסור לך להביא גם כגויים שיהיה לך שם. כן. מי שיש לו דבר כזה שחייב להיות, חייב להיות פתוח, אז יש אפשרות איך לעשות את זה, למכור את זה לגוי. כן, אבל זה לא מומלץ. למה זה לא מומלץ? כי זה חוסר ביטחון בשם. מי שבוטח בשם ביטחון אמיתי, אז בראש השנה הקציבו לו כמה שהוא ירוויח, הוא לא צריך לעשות דברים כאלה. גוי של שבת, שישנם לפעמים מצבים שמותר לבקש את עזרת הגוי. למשל, יש איזה אחד שלא מרגיש טוב בבית, צפופה. הוא לא פיקוח נפש, כי אם זה היה פיקוח נפש, לך גם מותר ללכת, נכון? אז צריך לדברים כאלה, יש גוי. אני שמעתי שבא, היו משפחות עצמם, שהיה להם קבוע. כן, אבל הגוי של שבת הזה עשה דברים שמותר לגוי של שבת לעשות. אבל לא כל דבר, לא כל דבר. הוא לא יכול לעשות לך את כל העבודות. אבל יש דברים שמותר, כי הם רק אסורים מדרבנן, איסור דרבנן. אז אם יש צורך גדול, מצווה, נכון? הוא שכח את המשקפיים בבית, הוא לא יכול לקרוא. אי אפשר לקרוא את ספר התורה בלי המשקפיים שלו. הוא לא יוכל לקרוא. וזה לא רשות הרבים דורתה גם ככה, זה עיירה קטנה. אז אפשר להקל, להתפמש בגוי של שבת, שיביא לו את המשקפיים. כל מיני דברים כאלה, נכון? לא, עבודה, אז אין. מה שאסור לך לעשות, אסור לך להגיד לגוי לעשות. זה כלל בשבת. חוץ ממקרים מסוימים. חולה, צורך גדול, צורך מצווה. קר מאוד בבית. קר מאוד בבית, מותר לבקש מגוי שידליק את החימום, את ההסקה. כי הם יכולים להצטנן. הבנת? זה גוי של שבת, היה עושה דברים כאלה. טוב, לא נגלוש. אז אחד שדואג שאולי ייתכן ונכשל באיזה עבירה, שאולי בגלל זה יש לו איזה קיצוג מלמעלה, בגלל זה יש לו כל מיני בעיות, זה בסדר. זאת דאגה חיובית, זאת דאגה שמותר שתהיה. כי בכל זאת, אדם רוצה כמה שיותר שיהיה לו קשר טוב עם האלוקים. שלא יחלה וחס מנותק או מרוחק מאלוקים. אז לכן, אדם יהודי תמיד צריך לדאוג, אולי עבודת השם שלו, אולי התפילה שלו לא כל כך טובה. אחד שבא ומתפלל וחוטף מילים, ככה סתם זורק מילים, ולא מתכוון למה שאומר, אומר הקדוש ברוך הוא, מה אתה עושה לי טובות? נכון, אתה עושה צחוק, זה כמו אחד שבא ביום כיפור, ואומר, אני נותן $5,000 עבור פתיחת ההיכל לנעילה. אתם יודעים מה זה פתיחת ההיכל לנעילה? $5,000, אבל במשך השבוע הוא יורק בתורה, הוא דורך עליה. מה אתה עושה טובות? אתה חושב שאפשר לשחד את האלוקים, לקנות $5,000 פתיחת ההיכל, ולאחר מכן לעשות מה שרוצים? אין דבר כזה. אז מי שבאמת יש לו דאגה ממה שהוא עשה בעבר, בכל זאת אולי הוא זלזל, אולי הוא דיבר עליו לשון הרע, אולי הוא הזיק לו, אולי הוא לקח ממנו משהו ברמאות. אתן לכם דוגמה בריל אסטייט שיכול לקרוא. שאנשים שיש להם תאוות בצע, קשה להם להיזהר מזה. ותראו איך שהיצר הרע כמובן תמיד עובד כמעורך דין. והגעת מקרה אצלי, מישהו בא ושאל אותי, מה לעשות? הוא התעניין באיזה בניין. זה היה פורפלקס. מחיר די טוב, אז לפני כמה שנים. והוא שאל אותי, מה אתה אומר? הוא אומר, נראה לי שזה טוב, מה קורה? הוא אומר, יש לי פה בעיה, אני גם חשבתי שזה טוב, אבל הלכתי להתייעץ עם אחד שיש לו הרבה בניינים. והוא אמר לי שאני לא אגש, לא לגעת בזה, כי זה לא כדאי, כי המחירים כבר ירדו, ויש גם תיקונים. ולמחרת הוא הלך, around my back, behind my back, והוא קנה את זה. יש דברים כאלה? כן. לא יפה. ממש לא יפה, ואסור לעשות. אם באים שניים וכל אחד נותן ביד, זה משהו אחר. אבל להגיד לו, אל תיקח, אחרי זה הוא לוקח את זה לעצמו. ואמרו לו, לא, אבל it's okay for anybody to buy.
אז מה אתה אמרת לו לא לקנות? הבנתם? אז כל מיני, אני בטוח שיש לו כל מיני תירוצים לזה, למה הוא אמר, אבל זה הכל עצת יצא. אז אדם צריך לעשות חשבון נפש מדי פעם, אולי הוא עשה משהו לא בסדר. יש תאוות, יש לו... כן, יש לאדם אינטרסים משלו, ואדם קרוב לעצמו, והוא לא תמיד יכול להיות אובייקטיבי, כן, כן. ישנה דאגה חיובית אחרת בתורה, אדם דואג שלא ישכח את מה שלמד, זה גם טוב. אז לכן הוא מנסה לחזור על הלימודים. יש עוד דאגה טובה, בן אדם דואג שלא יצא מחלוקת ממה שהוא עושה, הוא נזהר. לפעמים יש מצב שבקלי קלות אם אדם מכניס את האף שלו, אז יכול לצאת מזה ריב גדול מאוד. אז הוא נזהר, הוא דואג, אולי זה לא כדאי, כן כדאי. חכמנו תמיד אמרו לנו, לפני שאתה עושה משהו, תמיד תחשוב מה יצא לי מזה, מה אני ארוויח. The pros and cons, כמו שאומרים באנגלית. מה אני עומד להרוויח, מה אני עומד להפסיד. אדם עכשיו יש לו אפשרות, היום בערב, לראות לייקרס. אני לא יודע אם יש. כן, איך אתה יודע? איך אתה יודע? לא, היום. היה אתמול. היה אתמול? בסדר. אז אומר, רק רגע, אני אראה את הלייקרס או אני אבוא לשיעור? צריך להחליט, נכון? צריך להחליט, מה לעשות? מה אני מרוויח ומה אני מפסיד? החליט את הלייקרס פשוט. זה ככה עושה הפרסי, נכון? טופן. נכון. אבל אתה צודק, אם ניתן להקליט, למה לא? בסדר. אבל זה אדם לא תמיד חושב, ולכן הוא עושה דברים מתוך בזיזות, והוא עושה המון המון טעויות בחיים. אבל ברוך השם יש דברים שאפשר לתקן. הבעיה היא, יש לפעמים מעוות לא יוכל לתקון. ישנם דברים שאי אפשר לתקן. ואתם יודעים מה אי אפשר לתקן? כהן שבא להתגרש מאשתו, אומרים לו, תבוא יום שני, שבוע הבא. כי אם הכהן יתגרש מאשתו, ואחרי זה הוא מתחרט, הוא לא יכול לקחת אותה בחזרה. ואתם יודעים שיש מצווה להתחתן עם הגרושה. אדם מתגרש, אם אתה יכול, ואם יש אפשרות, תיקח אותה בחזרה. ולפעמים הילדים עוזרים. אבא, אמא, תבואו ביחד, נכון? תנאים כתובה שונים? צריך לעשות כתובה חדשה, כן. אבל כהן לא יכול להתחתן עם גרושתו. כהן אסור בגרושה, נכון? שמעתם? מה זה? לא, זה משהו אחר, כן. ניסים מסרחים זה משהו אחר. כן. הוא לא יכול. הוא לא יכול לחיות איתה. כן. יש כאלה שעושים כל מיני דברים. אבל... עכשיו, מי עוד לא יכול להתחתן עם גרושתו חוץ מכהן? אחת שהתגרשה מבעלה, הלכה והתחתנה עם מישהו אחר, אני מתחרטת. בעלי הראשון היה הרבה יותר טוב. עכשיו היא מתחילה להשוות, טעיתי. Too late, נכון? שמעתם, נכון? זה אתם מבינים. אז כהן שהתגרש, אחת שהתגרש ואשתו הלכה והתחתנה, חוזרת, לא יכולה. טוב, עכשיו, אז כהן שהיה בא ורצה להתגרש, היו אומרים לו, תבוא שבוע הבא. היו דוחים אותו, כי הוא... לא, כי הוא, הכהנים כעסנים. יש להם את המידה הזאת, כעס, והם מחליטים מהר מאוד, מאוד פזיזים. אז היו אומרים לו, חכה עד שבוע הבא. עכשיו, תראו לעצמכם מה עם זה עם כהן מרוקאי. אז אומרים לו, תבוא חודש הבא. מודק מרוקאי. כן, בסדר, כן. טוב, כל אלה, יש כל מיני דאגות טובות. אדם צריך לדאוג שלא יקרה לו כל מיני דברים, צריך ללמוד מהעבר, מטעויות של אנשים אחרים. זה בסדר. ישנה דאגה אחת שהיא כפויה עלינו, שאין לנו ברירה. מרבה נכסים, מרבה דאגות. זה קשה מאוד להיפטר מזה. מי שקונה ברוך השם, הקדוש ברוך הוא זיכה אותו, וקיבל ברכה, וירש, או קנה, איך שלא ישיג הרבה real estate, אז הוא לא, קשה לו לברוח מזה. כי מרבה נכסים, מרבה דאגה. אלא אם כן, יש לו attitude טובה. אדם שיש לו attitude טובה, הוא אדם אופטימי, אדם שמח כל הזמן. זה עוזר לו לנטרל את הדאגות. יהיה טוב, יהיה בסדר. אין בעיה, big deal. No problem. יש אנשים כאלה, אבל מעט מאוד. הרוב האנשים יש להם כל מיני דאגות. נכון? כאבי ראש, וכל מיני לחצים. נכון? אבל אם אדם יודע לעשות management טוב, מוסר את כל הבעיות הגדולות לאנשים אחרים, נכון? מה שנקרא to delegate באנגלית. שמעת את המילה הזאת? delegate. לחלק תפקידים. לפזר את זה, את העול. תדעו לכם שזו חוכמה גדולה איך לעשות את זה בהצלחה. מי שיודע לעשות delegate טוב, אז הוא מאוד יכול להצליח בחיים. זה קשה, זה לא קל. כי צריך לדעת מי מתאים למה. נכון? מה? לבנות אמון, כן, לתמרן פה, בקיצור, זה לא קל. אבל ככה, מרבה נכסים, מרבה דאגות. אז היה אחד שאמר לי,
שהשם ייתן לי את הנכסים, אני לא אכפת לי את הדאגות. קודם כל שייתן לי את הנכסים, שקודם כל, נכון, שייתן. אבל טוב, זה דברים שאין לנו שליטה על זה. כן. יש אדם שאין לו דאגות בכלל. אז כתוב בספרים לא. יש הצדיקים הגדולים שהנפש שלהם תאורה ומזוכחת, שבוטחים אך ורק בשם, אז אין להם כמעט שום דאגות. עכשיו, לפני שנתחיל לנסות להבין את הבעיה ואיך לפתור ואיך להתגבר על הדאגות הלא טובות, צריך לזכור דבר אחד שאני אמרתי את זה פעם, שדבר שהכי יכול לעזור לנו עם כל מידה כמעט, זה השקפות נכונות ובריאות בחיים. האם זה שווה הדבר הזה או לא שווה? אתן לכם טיפ אחד, למשל, ותבין אותי מה הכוונה השקפה. אדם יכול, צריך לשאול את עצמו, האם הדבר הזה שאני כל כך דואג עליו, האם זה יהיה חשוב לי בעוד 50 שנה? תשאלו לרגע. הדבר הזה שאני עכשיו כל כך דואג עליו, האם זה יהיה לי חשוב בעוד 50 שנה? הבנתם? יש דברים שאנשים יותר מדי מנפחים אותו, וזה כלום, זה לא כדאי בכלל לחשוב על זה. הבנתם? אז לכן, מי שיש לו השקפה נכונה, השקפה בריאה, יודע מה שהוא רוצה מהחיים, יודע שהכל שטויות, אבל היא, אז לא תהיה לו כל כך בעיה עם הדאגה. נכון. אנחנו נגיע לכל דבר, נגיע בזאת השם. נכון, חינוך ילדים, אבל אדם צריך לדאוג. כן, הבעיה היא שאנשים לא תמיד דואגים מספיק, והם חושבים שיהיה בסדר. הילד, שמים אותו בפאבליק סקול, ואחרי זה מתחילים לדאוג שהוא יוצא עם גויה. כן, הוא מביא איזה קוריאנית הביתה. אז מתחילות הבעיות. כן. למה שלחת אותו לפאבליק סקול? מי יושבת על ידו? מי יושבת על ידו? מה אתה רוצה? נכון. כן. אז הוא חושב לו עוד 50 שנה. כן. יהיה עוד 50 שנה, יהיה לו פיניק. כן, טוב. מה אומרים לנו חכמנו, זכרונם לברכה, מה כתוב בפסוקים? איך מתמודדים עם הדאגה? אז דבר ראשון, יש פסוק על תצר צרת מחר. אל תצטער יותר מדי ואל תדאג יותר על דבר שהוא לא עכשיו. דבר שעלול להיות בעתיד, אין לך שום סיבה לדאוג. למה לא? כי קודם כל, צרת מחר. כן. תף צדיק רש. כן, זה הפסוק. צרת מחר, אין לך שום סיבה לדאוג. ועוד מעט אני אסביר מדוע. כן. אני רוצה לצטט לכם. על כל הטיפ, אם אני מביא קצת ציטוטים, גם כן ממקורות חז"ל, וגם כן ממקורות אחרים. אז הנה יש לכם ציטוט ממרק טוויין, על הפסוק, שדומה לרעיון הזה שלא לדאוג על דברים של מחר. I have known a great many troubles, but of them, most of them never happened. I have known, ידעתי עליהם, חשבתי עליהם, אבל כמעט כולם אף פעם, לא קרה שום דבר, נכון? הוא ידע על זה, חשב על זה, אז חבל בכלל לדאוג. כי רוב הדברים שהם לא עכשיו, מי אומר לך שזה בכלל יהיה? יש פתגם פואטי מאוד נחמד, אני חושב שזה עכשיו באבן עזרא. בואו תשמעו טוב, בעברית. העבר עין, הוא לא נמצא. העתיד עדיין. ההווה כהרף עין. דאגה מן עין, קום שתי יין. נחמד, לא? העבר כבר לא נמצא, מה תעשה? מילק, ספילד מילק אומרים באנגלית? כן, עבר עין, זה הלך כבר, מה אתה יודע? נכון? כן. העתיד עדיין, זה עוד לא קרה. הווה, כערף עין. אז דאגה מן עין, שמה לך לדאוג, נכון? אז קום שתי יין. נחמד. מה זה? לשיקום? כן. נכון. חכמי המוסר אומרים לנו עוד נקודה שכדאי לקחת בחשבון. דאגה אמיתית צריכה להיות רק על דבר שאדם באמת חושב שיש אפשרות שהוא יתקן. אז הוא אומר, איך אני אעשה את זה? יכול להיות שאני אתקן את זה? על זה מותר לו לדאוג, וזאת אומרת למצוא את הפתרון. אבל ישנם דברים שהוא לא יכל לעצור, והוא לא יוכל לתקן. כל דבר שזה בטוח שיהיה. מה הדבר הכי בטוח שיכול להיות בחיים שיקרה? זה המוות. Death and taxes, נכון? Taxes and taxes, אנחנו תלוי מי הרואה חשבון שלך, כן. כן, נכון, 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 כן. אבל המוות זה בטוח. אתם מכירים מישהו שדואג עכשיו על המוות? אין, אוי ואבוי עם אנשים, מה זה? רק אלה שממש במצבים כאן. אבל אדם בריא, לא חושב על זה, אבל הוא בטוח ימות.
אלה שהם בריאים. למה? כי זה בטוח. ואין לו מה לעשות. Can't stop it anywhere, הוא לא יכול לעצור. אז על דבר שבטוח, הבנתם? על דבר שניתן לתקן ואולי אפשר למצוא פתרון, בסדר. אז אני מבין, אפשר להבין שהבן אדם קצת דואג איך לעשות את זה. השתדלות. אבל על דבר שהוא בטוח, מה לך לדאוג? והאנגזייטי שהזכרת קודם, זה קשור לדבר הזה. לפעמים אדם יש לו אנגזייטי. אנגזייטי זה כבר יותר חרדה שהדבר עומד לקרוא. אז הוא מתחיל להזיע, הוא נלחץ, נכון? אבל גם אז הוא צריך להירגע. כי אם זה צריך לקרוא, זה יקרה. מה הוא יעשה? נכון? מה? עוד מעט, אנחנו מגיעים לזה, כן. הוא לא יכול לשלם חשבון החשמל, וזה המחר לא יהיה. נכון, שאלה טובה, שאלה טובה קלאסית, שאלה קלאסית על דאגה, ואנחנו נגיע בזאת השם על ידי כל מיני טיפ. הגדרנו את הבעיה, יש דאגה טובה, דאגה לא טובה, שזה לא תמיד כדאית, אבל איך מתגברים על זה? אז בואו נתחיל באמת עם הדבר הראשון הטוב ביותר, איך מתגברים על הדאגות. האמונה, האמונה מלמדת, האמונה הפשוטה מלמדת שאין דבר רע שיורד מהשמיים, הכל לטובה. נכון, אנחנו אומרים גם זו לטובה, הכל לטובה, כל מה שהוא עושה זה הכל לטובה. יש כאלה שאומרים את זה, אבל הם לא מתכוונים לזה. אבל מי שבאמת מבין את זה, שהכל, כל מה שקורה איתו זה לטובה, אז כל האטיטוד שלו, כל הגישה שלו היא אחרת. לא תהיה לו כל כך הרבה בעיות. על הפסוק שאנחנו אומרים בתפילה, הודו לשם כי טוב, כי לעולם חסדו. אז מסבירים חכמנו, מה זה הודו לשם כי טוב? בטוב שהוא עושה איתנו, עם הטוב הזה שהוא עושה איתן, את הטוב הזה הוא לוקח מאיתן. כלומר, הוא נתן לנו את הכסף, זה בא ממנו. ולפעמים הוא לוקח מאיתנו את הכסף, במקום לקחת את הנפש. כלומר, בטוב שהוא עושה איתנו, בטוב שהוא נותן לנו, את זה הוא לוקח, הוא לא לוקח משהו אחר. רק את מה שהוא נתן, נכון? כמו שאחד שהזמנתם אותו, הביא לכם בומבוניירה, נכון? ואת זה הוא לקח. משום מה, הוא כעס והוא לקח את זה בחזרה, נכון? את מה שהוא נתן, הוא לוקח. זה הכל ממנו. נכון, אבל הוא לא לוקח את הנשק. הוא קודם כל לוקח דברים שיותר קל לקחת. כן? אז יש בזה טוב, יש בזה הרבה טוב. אז לכן, האמונה זה דבר שמאוד יכול לעזור לאדם, בכל מיני מצבים שנמצא. ואני רוצה לקרוא לכם עוד פתגם באנגלית שמחזק את הרעיון הזה. Fear can keep us up all night. כולכם מבינים את האנגלית? Fear can keep us up all night. But faith makes one good pillow. One fine or one good pillow. Faith, האמונה, תעזור לנו קצת להירגע וללכת לישון. כן, כן, הבנתם? היה איזה אחד שהיה חייב כסף. ובגלל שהוא היה חייב הרבה כסף, אז היו מתקשרים אלינו, מתי אתה משלם, מתי אתה מביא את הכסף. והיה לו קשה מאוד, היה נלחץ מאוד ולא יכל לישון בלילות. לא יכל לישון בלילות. אשתו כבר נמאס לה מזה. יום אחד היא מרימה את הטלפון, והיא אומרת לזה שהוא חייב כסף, בעלי כבר לא ישלם לך. והיא סוגרת לו את הטלפון. למה שאתה לא תישן? שהוא לא ישן. זהו, לך לישון. מכיוון שהאמונה היא אצלנו דבר באמת חשוב, אז כתוב גם כן ששליחי מצווה אינם ניזוקים. שליח מצווה, אתם יודעים, יש מנהג לתת דולר כשנוסע עכשיו לארץ, נותן לו תחלק. כי ברגע שנתנו לו דולר, אז הוא נהפך להיות שליח מצווה. שליח מצווה, אז יש לו הגנה מיוחדת. כן, ממה יש לו לפחד? מפחד בלילות, כתוב בשיר השירים. איזה פחד היה לשלמה המלך בלילות? שדים, מזיקים למיני. יש כל מיני שדים ומזיקים. לא ראיתם? יש שדים גם כן בן סינו, וגם בנורת'רידג'. יש, כל מיני. מה? לא? כן, לא ראיתם? כן, כן, כן. אז זהו, אז זה בלילה לא כדאי לו לאדם לצאת לבד, כך כתוב. כי המזיקים בדרך כלל נטפלים או עלולים להזיק דווקא לאחד שנמצא לבד בשעות הלילה, בחושך, כן. מי שהיה נוכח בהרצאה על האב"מים, אתם זוכרים את ה-70 השאלות הקשות, נתנו סדרה על ה-70 השאלות הקשות ביותר ביהדות. ואחת השאלות הייתה, מה היהדות אומרת על אב"מים? לא אמבה, אב"מים. כן, מה זה? נכון? רגע, אמרת אובמה? לא, אמרתי אמבה. אמבה, אתה יודע מה זה אמבה? כן. אובמה, אובמה. הוא אמר, אוקיי. אז היהדות,
אומר שיש דברים כאלה, אבל יש לנו שם. יש, איך קוראים להם? שדים, מזיקים למיניהם, כל מיני צורות שונות. זה לא אומר שכל אבם זה שד, יכול להיות שזה סתם פנטזיה, יכול להיות שסתם בן אדם ימציא איזה סיפור. אבל אלה שהם אמיתיים, ייתכן מאוד. פעם הבינו את הדברים האלה. מי שגדל לפני 50-100 שנה, באותו דור בעיראק, במרוקו, אז בשבילו שד זה היה דבר פשוט מאוד. ג'ני, נכון? כן. הם ידעו מהדברים האלה. רק שפה התרבות המערבית, מה זה שד? נכון? הפגנית? אולי חלק, כן, כן, כן. אז שאנחנו אומרים בקיצור, שליחי מצווה אינם ניזוקים, לא צריכים לדאוג, לא צריכים לפחד, כי יש להם פה תפקיד חשוב, מטרה נעלת, והם הולכים. לא, לא, בכל מקרה שיש להם פה דבר חשוב, שיש בו מצווה, לא צריכים לדאוג, לא צריכים לפחד. אוקיי, בינתיים מה למדנו? שהאמונה מאוד עוזרת. אבל לפעמים זה לא מספיק. לא מספיק. אדם באמת מתחיל לדאוג שיש לו בילים לשם. וכל האמונה שיש לו הוא צדיק וחרדי ושומר הכל, לא עוזרת לו לשלם את הבילים. מה עושים? בא הטיפ הבא, שלמה המלך אומר לנו, דאגה בלב איש ישיחנה. כתוב את זה עם שין. עכשיו שין אפשר לפרש אותו כשין וגם כסין. אז יש את שני הפירושים בגמרא על הפסוק הזה. מה התכוון שלמה המלך שאומר דאגה בלב איש איש? אז יש שני פירושים. ישיחנה, אפשר לקרוא אותו כיסיחנה. יסיחנה, שידבר עם מישהו אחר על זה. יש לך בעיה, אתה דואג, תדבר על זה עם מישהו אחר. כן. וגם הגויים מסכימים שזה דבר שעוזר מאוד. קודם כל, אל תשמור את זה לעצמך, תתחיל לדבר עם מישהו. ולא אדם שהוא נגטיב. אדם שהוא נורמלי לפחות, אבל לא נגטיב, כי זה לא יעזור לו. אם אדם נורמלי, אדם שיש לו קצת אופטימיזם, שמחת חיים, דאגה בלבי, סיחנה לאחרים. אז תדבר על הבעיה עם מישהו אחר, אולי הוא ייתן לך איזה עיצה. אולי ייתן לך איזה עיצה. אתה יודע מה, אני יודע שאתה יכול ללוות כסף לחודש, חודשיים מזה. אני יכול לעזור לך ב-300. כמה חסר לך? עוד 300? הבנתם? יסיחנה לאחרים. זה דבר ראשון. מה הפירוש השני של יסיחנה? יסיחנה מדעתו. כי זה לא יעזור לו הדאגה. תשכח מזה, כי זה לא יעזור לך. הדאגה לא תעזור לך. אז מה אתה עושה? תנסה למצוא פתרונות. אם אדם באמת יש לו דאגה אמיתית, אז שיתחיל מיד לחפש פתרון לבעיה. אם ניתן לפתור. מה אמרנו קודם? אם לא ניתן לפתור, אז תשכח מזה. אין מה לעשות, כמו המוות, זה בטוח. מה שיקרה, יקרה. אבל אם יש סיכוי שאפשר לפתור את הבעיה, אז תנסה למצוא פתרונות. תשקיע במעצים וכוחות וכסף וזמן, למצוא את הפתרון. ואחד הדברים הקלים ביותר לעשות זה לשוחח עם מישהו אחר, כי אולי לך אין את הרעיון, אבל למישהו אחר יש. אז לכן, הדבר הראשון שכדאי לו באמת לכל אחד לעשות, אם יש לו דאגה שמטרידה אותו, לא יודע מה לעשות, לדבר. אנשים לא מספיק מדברים כשיש להם בעיות בזוגיות. בזוגיות. יש להם בעיות, באמת בעיות אמיתיות. האדם מבחוץ לפעמים רואה יותר טוב מה שזה שנמצא בפנים. אז לכן, כדאי לו לאדם, תשפוך. תשפוך את הלב, ויתכן שאתה תשמע דבר שלא ידעת. וואו, לא חשבתי על זה. היא באמת כזאת? כן, אתה לא מכיר את אשתך, היא באמת כזאת. לא כמו שאתה חשבת. היא באמת רוצה את טובתך. מה, באמת? לא נראה לי ככה. תמיד אני מבקש ממנה שתמשה לי. כל מיני סיפורים יש לו. אבל הוא שומע ממישהו אחר, אז יותר קל לו לקבל ממה שהיא תגיד לו. היא לא משכנעת אותו, היא לא יודעת איך לשנע. תתכן, זה לא אשמתה. אז לכן, אחד מבחוץ יכול לעזור. אז אותו דבר עם דאגות. כשדאגה, תשיחנה לאחרים. צור קשר עם אחרים. לא כדאי לאדם לדאוג לעצמו. עוד טיפ שכתוב, לעשות תוכנית. זה מה שאני כונן לעשות. תעשה תוכנית. איך להתמודד עם הבעיה? בעיה רצינית, יש לך בעיה עם המעביד או הפועל. תעשה תוכנית. איך לנסות לפתור את הבעיה, ואולי באמת תצליח בסוף להסתדר, אבל סתם לדאוג לא עוזר שום דבר. חשוב מאוד להתייעץ, לפעמים אנחנו לא יודעים מה לעשות, אז מתייעצים, זה גם כן סוג של שיחה עם אחרים. כי לפעמים אנחנו בעצמם לא יכולים לפתור את הבעיה, אז תתייעץ. ביידיש יש פתגם, זה לא פתגם, זה עצה, שכדאי לך להתייעץ עם כולם. פרייגנס אוף דה פרייגן בי אלמנט, טינס אוף דה טינס טיין קופ. כן, כן. לשאול, תשאל את כל העולם, לא עולה כסף. לא עולה כסף לשאול. תשאל, ואחרי זה תעשה מה שהראש שלך אומר לך. אבל לפחות אתה יכול להשוות מה שכולם, אתה יותר חכם עכשיו, נכון? כן. זה כבר לעשות דיסיז'ן בי קומיטי.
הפעם לא תקבל. לא, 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 תלוי. לפעמים יש מצב שהם רק יבלבלו אותך עוד יותר. נכון. זה גם כן יכול לקרוא, אבל בדרך כלל, תלוי מה, במה מדובר. תלוי במה מדובר, אתה רק יכול להרוויח מזה, בדרך כלל. זה שומר, כן. כן. לפחות, במקום להשאיר אותה, כן, בוודאי, כן, כן. אז אתה מעביר את זה במציאותיים, כן, סתם זמן על דברים, כן, זה בזבוז זמן גדול מאוד, אדם שסתם חושב במקום להתחיל למצוא פתרון. באנרגיה, נכון, נכון. חוץ מלהתייעץ עם אחרים, תברר את הנתונים, את כל הפקטס, את כל, כן, זה חשוב, כי אולי אתה טועה בשיקול דעת שלך, בזה שאתה מתחיל לדאוג סתם, אולי זה סתם. אולי תכיר את כל הנתונים, תבקש מה שניתן לבקש, שתבין טוב במה מדובר, ואולי לא, כן, תקבל את כל התמונה. Become educated, אני חושב באנגלית. כן, אולי בכלל אין לך מה לדאוג, אולי יש לך יותר זמן ממה שחשבת, אתה לא הולך להפסיד את הבית כשחשבת, אולי יש אפשרות אחרת, אנשים היום דואגים על הבית, על הבניין, הולכים להפסיד, אולי יש כל מיני אפשרות איך לדחות את זה. אז תבדוק ותבין מה שניתן להבין, כי אז תקבל תמונה ברורה יותר. עכשיו, אחד שכבר בדק, אחד שכבר יודע, אחד שכבר התייעץ וכבר דיבר עם אחרים, בכל זאת דואג. יש לו קצת, בוא נגיד, חרדה. לא כל כך דאגה, אבל הוא קצת חרד, בכל זאת קצת פוחד. מה יעשה? אז תומאס אדיסון אומר כך, As a cure for worrying, work is better than whiskey. שמעתם? למה? כי מה הגוי עושה באמת? שאין לו שום ברירה והוא לא יכול להגיד. מטביע את דאגתו. זה היה מצחיק מאוד כשביקרתי בפולין עם אבא שלי, אז כל גוי שני שתה וודקה. כל אחד כמעט שותים שם, כל הזמן שותים. ממש משתכרים. זה היה קרוב לחורף, כן. לא בחורף ממש. זה שום מקום בעולם היה חורף. כן. הבנתם? אז מה שהוא אומר, יש בזה גם כמשהו, זה לא פתרון, זה לא cure בשביל ה-worry, אלא מה? אבל הוא אומר work. Work is better than whiskey. מה הכוונה? תעשה משהו, תתחיל לעשות, תעסיק את עצמך. זה יעזור לך הרבה יותר ממה שהשתייה. ממחלת כבד או מהתקפת? מה, שמעת? תעסיק את עצמך ולא יהיה לך לא לב ולא כבד, לא בעיה. אז ההתעמלות, פעילות פיזית, לשיח את הדעת, לנוח, לאכול נכון, כל הדברים האלה גם כן עוזרים. שוב, כל זה בפני עצמו, תכן שזה לא עוזר הרבה, אבל זה עוזר קצת. אדם אוכל טוב, אוכל נכון, נח, משיח דעתו, עושה התעמלות, עבודה, זה קצת עוזר לו. תמנע את עצמך מאנשים שליליים, negative people, פחות לשמוע חדשות, מסכנים בארץ. אתם יודעים למה ישראלים לחוצים בארץ? פה פתאום מגיעים ללוס אנג'לס, הם נרגעים. שימו לב, כל ישראלי שהגיע לפה, זה לא אותו ישראלי כבר. למה? כי בארץ אתם עולים לאוטובוס, שעה 12 חדשות, כל ירושלים, נכון? ומה עושה הנהג? מגביע. אבל אדוני, כבר שמעתי את החדשות לפני חצי שעה. מה כל חצי שעה? טו, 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 השעה 12. או בערבית יש להם כמה, נעשר, אורשלים, קודס, הסלאמו עליכום. מה זה משנה איך שומעים את זה? זה ככה או ככה? נכון? מי רוצה לשמוע את כל החדשות? ותדעו לכם שבחדשות אין חדשות טובות. שמעתם פעם משהו טוב? משהו משמח מאוד? כן. אז מי צריך לשמוע את החדשות? עולים על האינטרנט, עוד וולקנו, עוד רעידת אדמה, עוד רצח פה, עוד איזה טורנדו פה. פצצה במנהטן פה, מה זה? מה? הבנתם? פחות לשמוע חדשות, פחות לקרוא עיתונים. תהיה רגוע. למה? תזרום. כל כך חכם ואינטלקטואל כמובן. אוקיי, עומד פה. אתה יודע מה ההבדל? כי אני ברוך השם יודע לסנן. כן, אני יודע לסנן. אני לא קורא פוליטיקה בכלל. נכון? אני יודע לסנן, רוב הדברים אני זורק החוצה. אבל ההפך מזה אתה השננות. אז אחד... כן, כן. אחד שלא מקשיב. כן, לא אמרתי לא להקשיב בכלל. אז מה אומרים? פעם אחת ביום. מה אומרים עליו? הוא לא יודע שום דבר. לא, אז לא הבנת אותי נכון. לא אמרתי לא להקשיב בכלל. לא יותר מדי. לא כל חצי שעה. מספיק פעם אחת, פעמיים ביום. בבוקר ובערב, מה צריך כל שעה? אני מקבלת. כן, כן.
יש הרבה פורגיות בעולם, אתה לא תשים לב ותשמע, אתה יכול לפספס את ההסתבלות. כן, תלוי מה זה, תשמע את זה ממישהו אחר בטלפון, ירים אליך טלפון. ישנה עוד השקפה מוטעית, גם לא נכונה, יש אנשים שמאשימים את עצמם, זה מזלי הרע, תמיד לא מצליח. כל דבר הוא רואה נגטיב, כל דבר הוא מאשים את עצמו, אז זה גם כן לא טוב. הוא חושב את עצמו לנכס כזה, שאין לו מזל, זה לא טוב. כן, זה לא נכון, זה לא בדיוק ככה, יש פה חשבונות מלמעלה שאתה לא מבין. אדם צריך להיזהר מזה גם כן. ומה עושים? מה עושים? תסתכל על חצי כוס המלאה, על חצי כוס המלאה. ברוך השם, כמה טוב לך, יש לך ילדים ברוך השם, יש כאלה שאין להם, נכון? מה אתה כל כך... מה שהקדוש ברוך הוא רואה למעלה, הוא מצליח לספר לי, אני לא דואג. נכון? לא צריך לדאוג. כן. אתם יודעים, היה איזה אחד שתמיד היו לו הרבה שאלות על הקדוש ברוך הוא, למה הוא עושה כאן? למה הוא עושה כאן? הרבה שאלות. ובאמת זה הפריע לו, דאג, פחד. אז פעם אחת אמרו לו בחלום, תשמע, יש רק דרך אחת שאתה תוכל לדעת, אם תעלה למעלה. אז אם תעלה למעלה, אז כבר תבין את הכל. הוא אומר, לא, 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 זה בסדר, אני לא רוצה לעלות למעלה. כן, הבנתם? לא מוכן לעלות למעלה, כן. ככה אמרו לו, אתה רוצה לדעת לכל, באמת, אז בוא תעלה למעלה, אז תבין הכל. לא צריך להבין הכל, כן. לא צריך להבין הכל. לא הכל אנחנו, לא נצליח אי פעם להבין את הכל. מה שהקדוש ברוך הוא עושה, לא, גם לא. כי יש דברים שלעולם לא נוכל להבין. את עולה על מטוס, את מנסה להבין איך הוא עובד, את תעלי גם תסיעי ככה, בלי להבין איך שהוא עובד. לא, לא יסבירו לה, וגם תסיעי. אבל כמה כן. מעניין המרדף יותר מה תקבל את המטרה. איפה המרדף, שמה? המרדף אחרי הדעה כן. והמידה. כן. אוקיי, הוא לא פחות מה של הדעת את הכל. נכון, נכון. אתה גם יכול להגיד, מרבה לך דאגה. כן, טוב, יש עוד סוג של דאגה, בוא נמשיך הלאה. יש עוד סוג של דאגה, אלה שהם פרפקשניסט. אלה שרוצים, דואגים שתמיד הכל יהיה פרפקט. אז גם על זה ראיתי פתגם, באנגלית, מי שיש לו בעיה של פרפקשן, begin to shake your hands with imperfection. תלחוץ ידיים לאימפרפקשן, כי אין דבר כזה פרפקט בעולם. So shake hands with imperfection. אתה יודע מה, אני אשתף אתכם. זה הזכיר לי שהתחיל. כן. אגב, הוא בזמנו לא יודע מתמטה על זה איתו. כן, כן. אז הוא בא הביתה, ואחרי הטלב, אז הוא... I am perfect. אתה תביא את הרצת... כן. עכשיו בואו תשמעו את ההמשך. Shake hands with imperfection. למה? למה צריך להשלים עם זה? כי אם perfectionism ו-inner peace cannot coexist, you will be perfectly dead someday. But until then, you will not be perfect. perfectly dead one day. נחמדים, כן. כל מיני פתגמים נחמדים, כן. טוב, עוד רעיון אחד. התפילה היא חשובה מאוד. אדם יש לו כל מיני דאגות. אמרנו בהתחלה, ככל שאדם יש לו יותר ביטחון בשם, יש לו קשר יותר חזק עם הבורא, אז הוא יודע שאם הוא פונה אליו, הוא שומע אותו. הבעיה היא שלא כל אחד מאמין בכוח הזה. אז בואו נספר לכם סיפור שהיה לפני כמה מאות שנים. אתם יודעים שעכשיו פרשת בהר בחוקותיי, הולכים לקרוא פרשת השבוע, אז יש בה מצווה מעניינת. קוראים לה שמיטה. פעם בשבע שנים לא עובדים שנה שלמה באדמות, בחקלאות. יש כאלה שמתלוננים על שבת, שפעם בשבוע לא יכולים להיות. אז תארו לצריכים שנה שלמה, אבל זה לא יכול להיות, אלא אם כן בורא עולם נתן מצווה כזאת. כי איזה ועדה תיתן חוקה כזאת של התאבדות כלכלית, נכון? אבל זה לא מתקבל לדעת. ומה אומר הקדוש ברוך הוא? אין דאגה. אני אתן לכם יבול פי שלוש לפני השנה השביעית, שבשישית יהיה לכם פי שלוש, וכך יהיה לכם גם לשישי, גם לשביעי, גם להתחלת השמין, עד שתספיקו לקצור. תדעו לכם שראו את זה, כל שמיטה בתקופת בית ראשון ולפני כן, ראו את זה, זה חזר על עצמו, הנס הגלוי הזה, כי רק בורא עולם, רק אם תורה ניתנה מהשמיים, אפשר לצוות על דבר כזה. כי היה אפשר להכחיש את זה, הנה, זה לא קורה, אין יבול, אבל זה קרה. אף אחד לא אמר, משה רבינו, אתה שיקרת, אלא זה קרה כל הזמן.
כן, הבטחה. וזה אחד הסימנים, דרך אגב, שהיה אפשר לראות שהתורה מן השמיים. רק לפני שנתיים היה לנו שמיטה בארץ. יודעים שכל אלה ששמרו לשמיטה, בין אם זה מטעי הבננות בבית שאן, בין אם זה תפוחי האדמה בדרום, הכפור לא הזיק להם. אלה שלא שמרו, זה הזיק להם. אתם זוכרים את לפני שנתיים היה כפור, בננות ותפוחי אדמה, קיבלו מכה. אלה ששמרו לשמיטה, לא קרה להם כלום. וזה היה נס גלוי, כתבו את זה בעיתונים. כן, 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 זה הכל כתוב, כן, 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 זה הוכיחו את זה. זה משהו אחר. עכשיו, אז קרה מקרה, אז זה עניין של ביטחון, להחדיר לנו את מידת הביטחון בורא עולם, שלא יקרה לך כלום. היה פעם סיפור עם יהודי אחד שהיה עם הארץ. מה זה עם הארץ? לא יודע לקרוא, לא יודע לכתוב, בקושי יודע יהדות. אז הוא ביקש, מכיוון שהוא גר באיזה כפר לא רחוק מירושלים, כבוד הרב תעשה לי טובה, אז לא היה לוח שנה כמו שיש היום, תרשום לי מתי חגים, מתי יום תענית. שאני יודע, בסדר גמור. יום אחד הוא בא לבקר בעיר בירושלים, והוא ראה שהרחוב ריק, אין עיר. אז הוא התפלא, מה קרה? פתאום הוא פוגש יהודי, אתה לא יודע, היום זה יום תענית. צור, התחיל לבכות, הרב לא אמר לי, שכח להגיד לי, זה לא רשום מסי, אני כבר אכלתי ארוחת בוקר, התחיל לבכות. אומר, אל תדאג, אל תבכה, זה לא תענית רגילה. לא תענית רגילה, לא, הרב ביקש מכולם לצום, כי לא היה כבר גשם הרבה זמן. וככה נהגו בעם ישראל כשאין מים, הם מתפללים, מבקשים, ואם צריך, גם כן צמים. אני רוצה לדבר עם הרב. כבוד הרב, אני לא מבין, בשביל זה אתה קורא צום? כשאין גשם אתה קורא לאנשים לצום? בשביל זה צמים? הוא אומר, כן, מה אתה עושה? הוא אומר, אני, יש לי שדה בחוץ, אם אין גשם אני יוצא לחצר, ואני מרים עיניים למעלה, ואומר, אבא, אני צריך מים. ומיד יורד מים. הוא אומר, כן, אתה תהיה חזן היום. כן. ביקש ממנו לגשת ולהתפלל, והיהודי הזה בתמימותו, הוא אומר, אבא, זה לא יכול להמשיך ככה, הילדים שלך צריכים מים, כבר אין מים הרבה זמן, תביא גשם. תוך זמן קצר ראות כבר העננים מתקרבים, והתחיל לרדת גשם. סיפור אמיתי שהיה. היו כל מיני סיפורים כאלה בעבר בהיסטוריה שלנו. ולמה זה קרה? כי היהודי היה תמים, וימין בזה. מה קרה לתמימות הזאת? מה קרה? מי שדווקא רוצה לשמוע את כל העניין הזה, אז אני כתבתי את זה במאמר של השבוע בעונג שבת. כן. מה קרה לתמימות? פעם היהודים היו תמימים. מה זה אמונה תמימה? מה זה אמונה? הבעל שאוהב את אשתו בתמימות, אוהב אותה ולא אוהב אחרת. זה אפשר להבין, נכון? תמימות זה שלמות. אהבה שלה, ואנחנו קצת נדבר על זה שבוע הבא. תמימות זה שלמות. אוהב אותך ולא מישהי אחרת. אתם מסכימים שברגע שהבן אדם מתחיל לדבר, לשוחח, להתעניין באיזו אישה אחרת, זה יכול להזיק לאהבה שיש לו לאשתו? למה? מה זה? לא, לא שהאישה מקנה, הוא בעצמו. זה לוקח קצת, זה לוקח. נכון, זה לוקח? The law of gravity, נכון? זה מושך, נכון? זה לא gravity, זה משהו אחר. נכון, זה מתנגד. אז זה, הוא מאבד את התמימות, את השלמות. בסוף בית ראשון, מה הייתה הבעיה? למה נחרב הבית הראשון, לא השני? הבית הראשון נחרב, הגילוי להיות עבודה זרה ושפיכות. היה יצר של עבודה זרה. מה זה היצר של עבודה? הסקרנות. הסקרנות לראות מה הכוח הזה שהיה קיים, שהוא קיים מהסתרה האחרה. כוח של תו, שעושה כל מיני ניסים ונפלאות. למה? הם לא היו אנשים מטומטמים. זה עבד. יצא להם איזה משהו. הם האמינו מזה. אז בגלל הסקרנות שלהם לראות בשדות זרים, הקשר שלהם עם הדת, עם האמונה התמימה, נחלה. הקשר נחלש. או, אני הולך לדבר על זה. אני רוצה עכשיו לשאול אתכם שאלה. שאלה, אבל תגידו לי את האמת. עכשיו, איזו אישה אחת פותחת עסק פה, זה ונטורה, נכון? כן. היא שמה שלט גדול, סייקיק. סייקיק רידר, נכון? שיש את זה בכל העיר? כן. והיא לא לוקחת חמש דולר. בחינם, שנה אחת פרומושן, פרי. פרי? לא, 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 לא שכולם יבואו. עכשיו, יש כל מיני כאלה, ויש צועניות גם כן, שסתם, הם סתם אומרים כל מיני דברים. זאת, יש לה שם שהולך לפניה, היא יודעת מה שהיא אומרת, והיא תקרא לך בקלפי, והיא תקרא לך את כפיה, והיא תקרא לך את הכוכבים, ואם אתה לא לגמרי מבסוט, שאתה עדיין חושש, אולי זה לא אמת ולא מדייקת, היא תעשה לך סיאנס ותוריד לך את בן גוריון. את מי שאתה רוצה, תביא לך מהעולם האמת. היא תביא לך, אתה תשמע את הקול שלו אפילו, והיא תוכיח לך שהיא יודעת מה שהיא אומרת.
אני רוצה לדעת מי ילך אליה. אני אלך. אני לא. אלך. אובמה. עכשיו בתורה כתוב שאסור ללכת. אם זה, תלוי מה זה. כף היד, כף היד, כף היד לא אסור. כף היד לא אסור, אבל קלפים, סיאנסים, כל מה שבא מכוחות הטומאה אסור. אוב, כן. עכשיו שאול המלך הלך. עכשיו למה הוא הלך? הוא יודע שזה אסור מן התורה. מי שלמד פה, לא. מי שלמד פה את התנ"ך, אתם זוכרים קצת את הסיפור שאול המלך נכנסה בו רוח רעה, התחיל לרדוף את דוד המלך, הרג את נוב עיר הכהנים, קצת השתגע, אבל היה צדיק וענב. אבל השתגע קצת. והנה עכשיו יש לו בעיה עם גוליית, הפלישתי. גוליית זה היה לפני כן. עם הפלישתים עכשיו יש לו שוב בעיה, מלחמה, לא יודע מה יהיה. ולא, הוא לא מקבל תשובה. בדרך כלל מלך היה יכול לקבל תשובה מהאורתומים על הכהן הגדול. היה יכול לקבל תשובה מהנביאים. היה יכול לעשות שאלת חלום. יש דרך איך, על פי הקבלה, אפשר לעשות שאלת חלום, שבחלום יגיעו לך תשובה. יש, זה אפשרי. לא קיבל תשובה, לא מהנביאים. אורים ותומים, הוא לא ניגש כי הוא הרג עוד נובי. לא אמרו לו בחלום. בלית בינה הוא לא יכול לדעת תשובה לשאלה, אז הוא הלך לבעלת אוב. למרות שזה אסור. כדי לקבל את המידע, מה שהוא צריך לדעת, ואת מי הוא העלה את שמואל הנביא, שלא מזמן נפטר. אז שאול בסופו של דבר נהרג, בגלל, בגלל כמה דברים שהוא עשה. זה היה אסור לו לעשות את זה. אבל מה הבעיה פה? למה שלא, הבן אדם שיכול לגלות דבר, למה שלא ילך לכוחות הטומאה? מה פה הבעיה? כי מי שמשקיע בדבר הזה, זה מראה שהוא מזלזל בכבוד השם. את אותם הדברים אתה יכול לקבל ממני, אומר הקב"ה. יש דרך לקבל את הדברים מהקדושה. למה אתה הולך לטומאה? זה לא פייר, אתה בוגד. יש דרך לקבל את אותו מידע. שאול, במקרה ההוא, לא הייתה לו ברירה. כי לא קיבל תשובה. לא, שאול כן. אבל גם כן היה אסור לו. אבל שאול בלית ברירה, הוא היה ממש לחוץ שהוא עשה את הדבר האסור. הוא ידע שזה אסור. אבל בדרך כלל הוא לא היה חושב לעשות את זה. למה? יש לו את הכהן הגדול מהורים ותומים. יש לו את הנביאים. יש שאלת חנבי שהרבה דרכים איך לקבל תשובה משמיים. נכון? היום גם יש את זה. היום גם יש את זה. שאל תחכה שאל דברים, שזה לא נותן לך מוח, כדי שתעשה כל מיני דברים. בוודאי. אבל לא את הדברים האסורים. אבל לא דברים אסורים. לא דברים אסורים. יש כאלה הרבה שמרים אמונה, הם לא הולכים לעבוד, הם יושבים ולא עושים שום דבר. לא. ורק מתפללים מרוב אמונה שהכל יבוא דרך שמיים. כי הם לא עושים, הם לא בדיוק עושים מה שצריך לעשות. זאת אומרת, הם יש להם אמונה, אבל האדם צריך גם לעשות השתדלות. נכון? ואת זה הם לא עושים, אז פשוט הם טועים. אני מסכים איתך, לא נקרא להם פרזים. לא, יש ייתכן והם טועים, הם חושבים לא נכון. הם חושבים אמונה שלמה, הם חושבים אמונה שלמה, כל יבום שמיים. לא, אבל תגיד פשוט, במקום לזלזל בהם, תגיד פשוט, הם לא יודעים. הם פשוט לא יודעים, הם טעו, וצריך להעמיד אותם על טעותם. זה לא בסדר. יש הרבה כאלה. לא, אין הרבה כאלה. גם הממסד הדתי לא יוצא נגד הדברים האלה. הרי עכשיו אנחנו בשנת 2010. התחילו כבר לצאת. יש מיליונים כאלה. כן, התחילו. ועוד 20 שנה, 30 שנה, יהיו עוד כמה מיליונים. כן. בסופו של דבר זה יהיה... נכון. אז התחילו לדבר על זה בזמן האחרון. קודם לתורה. התחילו לדבר על זה איך אפשר ללמד את הבחורים האלה שלא רוצים לעשות צבא. מקצוע, בכל זאת שלא יהיו תלויים באחרים, נכון, שירוויחו את כספם לבד, נכון, שיהיו עצמאים, אז התחילו בזמן, זאת בעיה, ומסכימים, הרבנים יסכימו איתך שזאת בעיה, עדיין לא מצאו את הפתרון הנכון, אבל הם לא מתכחשים לזה. כן. נכון, כן, זה לא בריא, כן. אלא אם כן הבן אדם הוא באמת גאון, זה משהו אחר, כן. אז הנה יש לכם, דיברנו על התפילה, אז יש גם על זה פתגם, every evening I turn my worries to God, he's going to be up all night anyway. נכון? אז זהו. אז הקדוש ברוך הוא תמיד מקשיב, אז התפילה יכולה לעזור. טוב, יש עוד אחד שדואג, בעל דאגה גדול מאוד. מה הבעיה שלו? הוא רוצה לפתור את כל הבעיות של העולם. הוא רוצה לפתור את כל הבעיות. יש כל כך הרבה דאגות וכל כך הרבה בעיות בחיים, בעולם, שהוא פשוט רוצה להתגבר על הכל. אז גם בשבילו יש פתגם יפה, נחמד. Resign as general manager of the universe. אתה לא צריך להיות ה-general manager of the universe. נכון, נחמד? Resign! מה? אל תכן, המנהל. Resign as general manager of the universe. מי ביקש ממך לנסות לפתור את כל הבעיות? תעשה מה שאתה יכול. נכון?
שאנשים שומעים גם זה, לא, גם זה, לא, אצלי, אל תדאג לכולם, תדאג רק לעצמך. לסיום, לסיום, מומלץ מאוד, באמת מומלץ מאוד, אולי יום אחד נעשה את זה, לעבור על ספר קהלת. כי החכם מכל אדם ראה הרבה מאוד בחיים שלו. איזה יופי של ספר. ייתכן והוא כתב את זה בסוף חייו, כי אז הוא ראה. ומה הוא אומר? איך הוא מתחיל עם הספר? הוא אומר, הבל הבלים אמר כל. הכל שטויות, הכל כלם פאדי בערבית, נכון? מה זה? זה שטויות במיץ עגבניות. מה אתה עושה עסק? זה כל שטויות. בשביל מה לך לדאוג? ולמה באמת הכל הבלים? לא בגלל, בגלל שדברים לא חשוב, כי העולם הזה עראי בין כה בכל. זה פרוסדור. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. לכולכם, אלה שפה נשואים, יש, יש, יש לכם אלבום של תמונות מהנשואים? כן, מה זה? כמה פעמים מסתכלת בזה? אתם יודעים כמה אנשים משקיעים היום באלבומים וצלם, וכמה פעמים מסתכלים על זה? יש אחד שכן אוהב להסתכל על זה, לראות כמה הוא ישמין. Before and after. צריך, יש אחד שרוצה לדעת איפה להניח תפילין. יש לו בעיה. אתם יודעים, תפילין של ראש מניחים מאיפה שהשיער מתחיל לצמוח, אבל הוא קרח. אז הוא צריך להסתכל בתמונות שלו. לראות, רגע. אבל חוץ מזה, מי מסתכל באלבומים? כל כך משקיעים. יש צלם פרסי, בואו תשמעו, זה סיפור אמיתי. תיכנסו למשרד שלו, ואתם תראו, במקום ספרייה של ספרים, ספרייה של אלבומים. הוא אומר, מה זה? הוא אומר, זה של כל אלה שהתגרשו לאחר חודש. אז למה זה אצלך? פשוט לא שילמו לי. שמעתם, זה סיפור אמיתי. לא שילמו לו, נתנו דיפוזיט, אבל לא שילמו, אז הוא לא נתן. ספרייה של מה של אלבומים. לצערנו, זה כואב, אחרי חודש. כן, זהו. אז העולם הזה ערעי, כן. העולם הזה לא כדאי יותר מדי לדאוג, כי הדברים בין כה וכה עוברים מהר. You don't take it with you. לא ניתן לפתור את כל הבעיות. הבנתם? תתפלל, הקדוש ברוך הוא יעזור לך. ייתכן שכך צריך להיות, קבל את זה הכל לטובה. עכשיו, מה עושה אדם שבכל זאת, נתמודד עם בעיה חמורה? מה יכול להיות כבר בעיה חמורה? בריאות, באמת, חולה. לא, פרנסה יכול להשתנות למחרת. יש בעיות שבאמת, הוא תקוע, כמו שאומרים. באמת תקוע, בעיה שקשה לפתור. ילד שהוא עוד לא בסדר, יש תקווה. אל תתייאש. אישה קשה מאוד, אולי קצת תקווה גם כן, אבל קשה, נכון? סובלים. מה עושה בכל זאת? אחד ש... מה אפשר להגיד לו? אז מצא החיים בעיניי איזה רעיון שראית, שאומרים את זה בשם שלמה המלך. דוד המלך פעם ביקש, זה שמכין תכשיטים, איך נקרא לו? צורף? זה שעושה טבעות, צורף? זה נקרא לזה צורף, כן. שיכין לו טבעת שהיא גם אורנמנטל, גם יפה, וגם שימושית. אז הצורף הזה לא ידע, כשגם יפה וגם שימושי, אז ניגש לבן, לשלמה המלך. שלמה המלך, מה אתה אומר? תן לי איזה רעיון, מה לכתוב, מה לחרות על טבעת, שזה יהיה גם כן יפה וגם שימושי. אז הוא אומר לי, תחרות את המילים הבאות על הטבעת הזאת. גם זה יעבור. This also shall pass. גם זה יעבור. אם הוא מנצח, תזכור, גם זה יעבור. ואם אתה מפסיד, גם זה יעבור. אז אדם רואה את הבעיה, שיזכור, גם זה יעבור. נכון? ככה זה, למעשה, זה עוזר. זה באמת עוזר. אם אדם יש לו את הגישה, על מה דיברנו? על השקפות. attitude, השקפות, איך אדם מסתכל בחיים. מה באמת חשוב, מה לא חשוב? להילחם נגד זה? לא יעזור. אז אני תמיד צוחק. יש אחד שהולך פה על ונטורה, האור ירוק. והנה בא אחד מולו, הרמזור שלו אדום, אבל הוא לא עוצר. אתה תעצור או לא תעצור? אבל אני צודק, it's my right of way. אבל אתה תפסיד. מה המכפת אם אתה צודק? תהיה חכם, בדיוק. אחד מהקהילה של אדם, דרסה למוות, אני לא יודע. שמעתי משהו. טוב, אפשר לעשות. כן, כפרת העוונות. זה דברים שאנחנו לא מבינים, נכון? אדם, כמו שאתה אמרת, שיהיה חכם ולא צודק, זה יותר חשוב. אדם רואה את הבעיה, רואה את שעומד להתלקח פה ריב. Weigh the pros and cons, אז תשקול טוב טוב. שכר מצווה כנגד הפסדה. שכר עבירה, עבירה כנגד הפסדה. מה אתה עומד להרוויח, מה אתה עומד להפסיד? לפעמים לא כדאי להרוויח. לפעמים עדיף לברוח, עדיף לצאת מזה. תרד מזה. מי צריך את כל הווג'רס הזה, את כל הבעיות, כל מחלוקת?
ללכת לבית משפט, לעשות ריב ומחלוקת, אז מה יש אם תנצח? מה יש? איזה עוגמת נפש, איזה הפסדים של כסף, כמה לילות אתה לא תישן, חילול השם, אולי יהיה פה חילול השם בכלל, מה? מה זה? לפעמים כן, צריך למחות, לפעמים, לא כל הזמן, לכן אני אומר, תלוי במה מדובר. כן, אבל לפעמים, אם ההפסד הוא יותר גדול, אז גם הצדק הצדק לא כדאי. למה? כי you can't fight city hall. אם אתה יודע שאתה תפסיד ב-100%, אפילו 99%, אז אולי לא כדאי, בשביל מה? טוב שם משמן טוב זה יותר חשוב, נכון? השם הטוב שלך יותר. נכון, אז אדם צריך לחשוב רק רגע, מה אני ארוויח מזה? ומה אני אפסיד? אבל לא כולם חושבים ככה, כן. האמת היא שיש שלוש שאלות. כן. What do I have to gain? What to betty? כן, נכון. שמה? Do I gain or I don't get to do? לא, לא, אבל לא תמיד זה דבר הנכון לעשות. זה מה שאני אומרת, לא הבנת נכון. זה יכול להיות דבר טוב, אבל זה יכול להיות דבר שיזיק. נכון? זה יכול להיות דבר טוב והדבר הנכון והדבר הצודק, אבל זה יכול להזיק. נכון? זה יפרק את כל המשפחה. זה, אבל את צודקת. אז מה יש אם את צודקת? מה יותר חשוב, שאת צודקת או שהמשפחה תישאר שלמה? אז תחשבי, אז צריך לחשוב על זה. מה, באמת, מה יותר כדאי? נכון? אבל זה התכוונתי. אדם צריך לחשוב ולא לעשות דברים מתוך פזיזות, אלא מתוך שיקול דעת, נכון ובריא. מכיוון שאנחנו לא תמיד יודעים, אז לכן אמרנו קודם שדאגה בלבי, ששיחנה להתייעץ עם מישהו אחר. במה אנחנו עכשיו לומדים בפרקי אבות? עשה לך רב, קנה לך חבר, נכון? כל זה בכדי שאדם לא יחליט לבד, שאדם יסתלק מהספקות, ואין שמחה כמו התרת הספקות. כך כתוב בספרים, אין שמחה יותר גדולה כמו התרת הספקות. אין לי יותר ספק, התייעצתי וזה התיר לי את הספק. היה לי ספק, הייתה לי פה דאגה, פתר לי את הבעיה. אדם לבד, כמה שהוא יהיה חכם, הוא קצת קרוב לעצמו, יש לו נגיעות, הוא לא תמיד נורא את הדברים נכון, נכון. כן, הוא יכול להצדיק כל דבר. כן, זה מותר, זה בסדר, אני ככה, אבל זה לא נכון. אז לכן כדאי מאוד שאדם יהיה לו חברים טובים, שיעשה לעצמו רב, שיבדוק. וככה גם כן זה יכול לעזור לו, שיירגע בכלל, שלא תהיה לו שום דאגה. היום האנשים דואגים, אני יודע שהיום המצב באמת הוא מצב קשה מאוד. יש הרבה סטרס ולחץ, גם מבחינת הפרנסה, ומי שחי בכל מיני מקומות בעולם, אולי יש כל מיני לחצים אחרים. כן. יש דאגה, יש דאגה. כן, אז מה צריך היום לחשוב? חוץ מכל הטיפים האלה, היום יש לנו דאגה עולמית, שהמשיח עומד לבוא בזאת השם. אבל מי חושב על זה? רק מי שמאמין בזה, מי שמחכה לזה. למה כתוב ציפית לישועה ולא חיכית לישועה? אתם יודעים ששואלים את האדם למעלה כשהוא מגיע, ציפית לישועה? מה זה, מה זה, מה זה, מה זה ישועה? הגאולה. למה לא שואלים אותו חיכית? מה ההבדל בין ציפייה ולחכות? לחכות, לחכות, כולנו מחכים למשיח. אתה יודע מה זה ציפייה? אתה יודע שאתה עומד לקבל ריפאנד מה-IRS של $10,000, ואתה יורד למטה, מתי מגיע? הגיע הדולר כבר, הגיע הגולר, אתה מצפה לזה, נכון? זה expecting, anticipating, looking forward באנגלית. Looking forward זה יותר, התרגום היותר נכון. לצפות למשיח, לישועה, זה הרבה יותר חזק מ-stand to wait. שיבוא מתי שהוא רוצה לבוא, אני מחכה לו. לא, תצפה, תרצה את זה. תרצה, אם אתה תרצה את זה, אז הוא יבוא. אתם יודעים מה יקרה אם כל היהודים יגידו לבורא עולם? בורא עולם, אנחנו רוצים שהמשיח יבוא. לא, שיגידו, אנחנו רוצים, לא מחכים. רוצים, וזהו, מתחננים שיבוא. We want Mashiach now, זה שונה אחר לגמרי. אז אדם, תדעו לכם, אני אומר לכם את זה מניסיון, אני אומר לכם את זה מניסיון אישי, עם כל הקושי, עם כל הקשיים שישנם, שבאמת יש היום, כל מיני בעיות ודאגות מפצצה הגרעינית מפרס, מכל מיני בעיות בעולם, רעידות אדמה, מי שיש לו גישה נכונה והשקפה בריאה ויודע, רק רגע, יש פה בעל הבית למעלה, יש פה בעל הבית, הוא יודע מה שהוא עושה, הוא יודע בדיוק מה שהוא עושה, הכל מתנהל לפי מה שהוא רוצה, לבוא מחשבו בלבי שבצד השם יתקום, אני אין לי שום דאגות, אני מצפה למשיח כי אני יודע שזה מה שעומד לבוא, כל דבר שקורה בעולם זה הכל לטובה, אני לא דואג בכלל, אני יותר רגוע, הבנת? זה רעיון גדול מאוד, וזה גם כן אנשים שהם דתיים, חרדים, אין להם את זה, לא תמיד. כי צריך לעבוד על זה, לפתח את מידת הביטחון, שבדעת השם נדבר על זה, לשמוח במה שיש, הזמן בין כה וכה עובר, ואפילו אם זה קשה, גם זה יעבור. תודה רבה.